בואי נעבוד על חברה של המבורגרים. יאללה. יאללה. שלום. שלום. אני תקוע פה בסניף שלכם בשירותים. כן, זה הגעת למקדונלדס. כן, אני יודעת שהגעתי למקדונלדס, אני תקועה בשירותים שלכם. זה ממש ממש לא סבבה, באמת. אני עוגמת נפש שאני רוצה פיצוי. אני נעולה בשירותים, חסר לי חופש. הוא נתקע לי בפנים. אתה איתי? כן, כן, אני שלחתי משהו. אוקיי, כן, אני בהתקף קלסטרופוביה פה. אוקיי, יש בחורה עכשיו. אוקיי, יש שם בחורה? איפה? אני לא שומעת כלום. היא עכשיו מגיעה. אומי גאד, מה אני עושה? את יכול להיות איתי על הקו, אני קצת מפחדת. הלו, שלום. אומי גאד, איפה את? הלו? הלו? אני תקועה בשירותים, הקשבתם לי? אתם מקשיבים לי? הלו? באיזה תקועת? באבא מאיר. באיזה שירותים? של הגברים או? של אנשים. של אנשים? עכשיו היינו למעלה, אין לך אחד. אומייגאד, מה אני עושה? אני תקועה פה. של אנשים? כן, אני לא נושמת, יש לי קלסטרופוביה, את יכולה להיות איתי על הקו? נתקע לי. מה השם שלך? אני המנהל, אני נורן. המנהל, מה השם? נורן. נורן, תקשיבי. כן. אני, יש לי חרדה, אני בשירותים שלכם נעולה, אתם יכולים להיות איתי על הקו בלי לנתק לי את הפלאפון? עוד פעם, כאילו, עד אכלת ממנו, ועד עכשיו בשירותים, נכון? לא, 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 אני נעולה בשירותים, ממש ליטרלי נעולה, אני נעולה בתוך הדלת בשירותים, יושבת על האסלה, בוכה עם עצמי, ואתם מנתקים לי את הפלאפון. באמת, מתי היה זה? ממש עכשיו. אבל עכשיו עלינו, מתי התקשרת עלינו? איזה סניף אתם? לא היה אף אחד. איזה סניף אתם? זה רמת אביב ג'. אני תקועה בלונדון מיניסטר, את יכולה להעביר אותי בבקשה לסניף? אני לא יכולה, זה יהיה למספר שלהם. טוב, אז משהו קטן, נורן, אני פשוט כרגע קצת בלחץ, את יכולה לשיר לי שיר בבקשה? לא יודעת, סליחה. I love you, נורן. נתקענו בפנים. זה באמת מדליק נורן אדומה.